אומרת הגמרא, ואיפה זה מתחיל? מחברה רעה. וככה מביא הרמב״ם במפורש. הרמב״ם כותב שיש טבע בעולם, וזה טבע האדם, להימשך אחר בני אדם. טבע האדם לברנו ככה, נמשכים אחרי אנשים אחרים. אם הבן שלך פתאום בא לך, אומר לך, אבא, שומע? שומע, אבא? תדע לך שיש לו חבר שעושה את התנועה הזו. אם הוא בא לך הביתה, אומר לך, אבא, שומע? תדע לך שיש לו חבר בכיתה, או יש לו חבר שעושה את התנועה הזאת. אומר הרמב״ם, אנחנו בני אדם, אנחנו חקיינים של אחרים אנחנו. מה שהם עושים, אנחנו גם רוצים לעשות. אומר הרמב״ם, אתה תראה לי מי החבר שלך? אני אגיד לך, מי אתה? מי פה מכיר את ספר תהילים, ירים את היד כפר עליכם בר שבע? תהילים, מי מכיר, ירים את היד? לא, אני רוצה יד גבוה, מה, אני בסוף... ואלה שלא לא מכירים? בוא נראה רגע, מי מכיר תהילים, ירים את היד? כוי, שאתה בר שבע, זה כמו גול של בר שבע. איך מתחיל ספר תהילים? לא שומע? איך? למה לא אשרי האיש שמה כתוב? לא, לא, אני מכינה, רבי שלמה, כפר עליך, הטובל האחרון מבוסטון. תגיד לי, זה בחור הזה, כפר עליו, לא היה מקווה שהוא לא טבל בו. זה רואה שתולית של גשם קופץ אליה, כפר עליו. כפר עליך, שלמה, כפר עליך, העיניים שלי. אתה שלמה, תגיד לי, אני רוצה את ההתחלה של תהילים, פרק א', פסוק א'. אשרי האיש אשר לא הלך בעצת רשעים. חלס כפרה עליך, אל תחמיר, תבוא לך ברכה. למה הוא מתחיל לדבר? זה 17 דקות על השעון במינימום. אשרי האיש אשר לא הלך בעצת רשעים. לא כתוב אשרי האיש ששמר שבת? לא כתוב אשרי האיש שכיבד את הוריו? לא כתוב אשרי האיש שהניח תפילין? לא כתוב אשרי האישה שהתלבשה צנוע? גם לא כתוב אשרי האיש ששם כיסוי על הראש? כתוב אשרי האיש אשר לא הלך בעצת רשעים. אומר דוד המלך, דע לך, אתה רוצה עצה ראשונה בתהילים שלי? זה אשריך שאתה לא הולך בעצה של אנשים רעים. אל תתחבר לרשעים, דע לך, מפה הכל טוב. אשרי האיש אשר לא הלך בעצת רשעים, ובדרך חטאים לא עמד, ובמושב לצים לא ישב. אומר דוד המלך, אשריך שאתה לא הלכת בעצה של אחרים, שלא ראית רשעים בעיניים. שלא ראית דרכם של הרמאים, שלא ראית את הדרך של הגזלנים. אומר, אם אתה לא הלכת בעצה של רשע, דע לך, אתה תניח תפילין, תשמור שבת, תתלבש צנוע, תראה רק מה שמותר, תשמע רק מה, אתה תהיה קודש קודשים, כי אשרי האיש אשר מה, לא הלך בעצת רשעים.